אתה ירד לך נקודות, אם אני אתחיל אתה לא תדע מה לעשות. כידה הרי יוי קטקיון קטקיון איץ' ני עם האגרוף אחורה איץ' ני עם האגרוף אליי איץ' ני ואין קיאי! קיאי! לא לזוז, אף אחד לא זז. כן, עמית? בשקט מסביב. בגלל שאתה סיימת, זה היה החומה שלך. אתם רוצים בונו שלושתכם? אתם יכולים לשבת. אוקיי, אז אתם ממשיכים. ועכשיו זה בונוס, אתם לא הייתם חייבים. עם היד שבמותן, אחרי קיאי, אחורה לספות. איץ'! ני, אני לא עוצר טעויות, אני פשוט יוריד לך. עם האגרוף אחורה, איץ' ני עם האגרוף אליי, איץ' ני סן צ'י קיאי אחרי קיאי עם היד שבמותן למזגן, איץ' ני איזה סלט עם האגרוף אחורה, איץ' ני ימי מגיע להם מחיאות כפיים ומסיעות לבוא. אתם יכולים לשבת.